במשך 40 שנה לימדתי סטודנטים למשפטים וניסיתי להסביר להם מהי דמוקרטיה, ואני בוש ונכלל שמדינת ישראל הפסיקה להיות דמוקרטיה בגלל קבוצה קטנה של פריבילגים שמשוכנעים שהמדינה הזאת היא שלהם. בול! הם מבזים אותנו, הם משפילים אותנו, והקול שלנו ביניהם לא חשוב. אנחנו לא נרפה, כי חזרנו הביתה לארץ ישראל אחרי 2000 שנה, לא כדי שקבוצה קטנה של אנשים תהפוך את ישראל למדינת כל אזרחיה. מדינת ישראל היא מדינה יהודית, התגשמות חלום של 2000 שנה. לא ניתן לגנץ ולא ניתן ליאיר לפיד ולא לאהוד ברק שיהרסו לנו את החלום.